אחרי שעה שהיא צרכה והפכה את כל הרחוב, מסתבר שזה בכלל לא האוטו שלה. חשבתי שהוא לא מסתכל עליי, פתאום אני רואה אותה בחלון באוטו, זה פדיחה, רציתי למות, למות. יאללה, איזה סיפור לילדים. מה, אמא? מה הילדים עכשיו? את רוצה להבריח אותו, בואי תראה לו תמונות של ימי התיכון. היו לך חצ'קונים כמו ברושור של פיצה דומינוס. לא מעניין מה היה פעם. היום היא נראית נהדר. זה חמודה, אמא. במה אמרת שהוא עובד? בארגון הומניטרי. כמו רופאים ללא גבולות? שוברים שתיקה.